אמנם וקטור לא חייב להיות צמוד למערכת צירים, אבל במקרים רבים, כאשר נרצה לטפל בוקטורים, יהיה לנו מאוד נוח אם וקטור יהיה מובע באמצעות מערכת צירים. נסתכל על שני וקטורים שהבנו אותם באמצעות מערכת צירים X ו-Y. הוקטור A יש לו רכיב בכיוון X כפול וקטור היחידה X קובע, כלומר וקטור שהגודל שלו 1 בכיוון ציר X, ועוד רכיב בכיוון Y, Y קובע. באותה מידה, הוקטור B הוא BX, X קובע, ועוד BY, Y קובע. ונרצה לבצע את המכפלה הסקלרית A דוט B. ראשית, נראה מהי המכפלה הסקלרית של וקטורי היחידה. X קובע דוט X קובע, בדיוק כמו Y קובע דוט Y קובע, יהיה שווה ל-1. נסביר למה. הגדרה של מכפלה סקלרית זה הגודל של הוקטור הראשון כפול הגודל של הוקטור השני כפול קוסינוס הזווית ביניהם. הגודל של כל אחד מהוקטורים הוא 1. הזווית ביניהם זה בינם לבין עצמם, היא 0. קוסינוס של 0 הוא 1 גם. 1 כפול 1 כפול 1 נותן לנו אם ככה 1. גם מבחינה הגיונית, הוקטורים האלה מצביעים בדיוק לאותו כיוון, ולכן המכפלה שלהם זה בעצם הגודל. X קובע דוט Y קובע שווה בעצם ל-Y קובע דוט X קובע שווה ל-0. היות והזווית בין X קובע לבין Y קובע הוא 90 מעלות, וקוסינוס של 90 הוא 0. ובמילים אחרות, אין רכיב של הוקטור X קובע בכיוון Y קובע, היות והזווית ביניהם היא 90 מעלות. ולכן, אם נרצה לבצע את המכפלה הסקלרית A דוט B, זה יהיה AX כפול BX ועוד AY כפול BY. הרכיבים המעורבים, מתי שאנחנו נרצה לבצע הכפלה של X קובע ב-Y קובע ו-Y קובע ב-X קובע, נקבל 0. ולכן A דוט B שווה ל-AX כפול BX ועוד AY כפול BY. כאשר אנחנו מדברים על עבודה, נזכר שהגדרה של עבודה, F, הכוח, דוט דלתא X. דלתא X זה וקטור בכיוון ההתקדמות של הגוף, ובעצם אנחנו מדברים כאן על גוף שנע במימד אחד, ולכן יש לנו כאן דלתא X, הוא נע על ציר שאנחנו קוראים לו ציר ה-X. באופן כללי, F יכול להיכתב כ-fx, x קובע, ועוד fy, y קובע. כאשר אנחנו מדברים על גוף שנע במימד אחד, דלתא x, הוקטור דלתא x, הוא בעצם דלתא x, כלומר מיקום סופי פחות מיקום התחלתי, בכיוון x קובע. אם נבצע מכפלה סקלרית בין f לבין דלתא x, אנחנו מקבלים פשוט fx כפול דלתא x. החלק ה-y בעצם נעלם במכפלה ושווה ל-0. נסתכל על דוגמה פשוטה שמביאה את צורת הכתיבה הזו לידי ביטוי. יש לנו מסה שנעזבת מגובה h. נרצה לדעת מהי העבודה שהכוח mg מבצע על המסה במהלך הנפילה. נחשוב רגע. במהלך הנפילה המהירות של הגוף הולכת ועולה, כלומר גודל המהירות נהיה יותר ויותר גדול. ולכן אנחנו מצפים שהעבודה של הכוח mg תהיה עבודה שהיא בעצם עבודה חיובית. נסמן כיוון חיובי כלפי מעלה. הכוח שפועל על הגוף, אם כך, F שווה למינוס MG Y קובע. כלומר, אם כיוון חיובי כלפי מעלה, הכוח יהיה כוח שהוא כוח שלילי. דלתא Y הוא בעצם דלתא Y, Y סופי פחות Y התחלתי, כפול Y קובע. ה-Y הסופי הוא 0. ה-y ההתחלתי הוא h, אז זה 0 פחות h, כלומר מינוס h, y קובע. היות
הגובה הזה הוא 0, והגובה ההתחלתי הוא h. אז אם כך, f דוט דלתא y שווה בסך הכל למינוס m g y כובע דוט מינוס h y כובע. y כובע ו-y כובע הופכים להיות 1, מינוס ומינוס נעלמים, וקיבלנו בסך הכל m g h, כלומר קיבלנו עבודה חיובית. אם נחשוב גם על המשמעות הפיזיקלית, הכוח מכוון כלפי מטה. וכיוון ההתקדמות, כלומר כיוון המהירות הוא כלפי מטה. אנחנו מצפים לכוח שעושה עבודה חיובית, כלומר כוח שגורם לגודל המהירות לגדול בכל רגע ורגע.